הערב, בסוף הדרך. מיד אחרי הפרסומות. הערב בחסות הספורט. 2008, מקצה סקשים, פה גדי בקר יצא בהיאבקות סקשים. זה יופי, ורוני חופשי, ורוני חופשי מסמן לו, ותראו את הכניסה הזו של רוזנטל. עדיין רוזנטל מוציא את הכדור, הערב בקרב סכינים. השף הצרפתי המהולל גד וברואן דה בקר התמודד מול השף של מסעדת מירי בלקין, משה משולם קסירר, כאשר כל האמצעים שיש להם להכין ארוחה הערב הם חלב, לחם, שוקו, מלפפונים, מים וטיונים. בהכנת ארוחה יש להם 25 דקות, ובכל מנה צריכה להיות מנת לחם. מוכנים? צאו לדרך. הבוקר התחיל עם תפילה. ולאחר תפילה חיכוכים ראשונים. קודם כל הגענו מקום ראשון. מה? שקרנים. שקרנים. שקרנים, שקר וכזב. לא היה ולא נברא מעולם. חבר'ה. אנחנו מצפים ליום מוצלח. יום של אתגרים. ואתגרים אכן היו. המשימה של הזוגות שלנו היום היא להגיע לנבואות שפך הירקון. ושם תחכה להם משימת הקומבינה. הזוגות שלנו היום צריכים להגיע לנבואות נחל עמוד. מה שהם לא יודעים, שם מחכה להם מסיבת הקומבינה. ואריאל הם הזוג הראשון שהגיע לאגם. אנחנו נמצאים כעת בעין יקים. הזוגות שלנו עוד מעט הגיעו לפה, כאשר גדי ואריאל הם הראשונים. המשימה שלהם היא היאבקות בשיטת רומי העתיקה. המתחרה שמנצח הוא זה שיפיל את חברו מקורת העת. ובקר הוא המנצח. בקר יקבל את המעטפה ותוביל אותו אל היד הבא. הכל בגללך! טוב, לא עשיתי אני! איך הצלחנו? זהו, אין בוסתן. הנקרא בערבית אל בוסתניה. המתחרים שלנו יגיעו לפה בעוד כמה דקות. המשימה שלהם היא לעבור לרכס הבא. איך הם יעשו זאת? עוד מעט נראה. מיד לאחר הפרסומות. השבירה הראשונה. ירון, לחם. והזעקה שהחרידה את כולם. אמא! אבא! במבה! הערב במסע עולמים אריאל יצאנו למסע בצפון לקראת אמות המים, שלפי הדודה עד 1900 הובילו מים ליישובים יהודים אשר היו במצור. סך, מסופר שהברון רוטשילד טחן את דמם של נוצרים ולתת ליהודים שלא יכול. כמו ככה בקוצרים לא קורה לי כלום, אבל אם אני בא כעסן נגד הכיוון, אופה, נתפסתי. טוב, היו לוקחים את זה וכדי להוציא איזה מישהו משהו מהגרון, כן, היו מכניסים את זה, ואז מכניסים את זה לגרון בלי בעיה, ואז מוציאים. הערב, מסע עולמי.
בשיר שלא מפרך, נקודת השיעור שלנו היא המפגש הזה, צומת נחל עמוד, יחד עם הנחל. מי שיחצה ראשון את קו הסיום, הוא יהיה הזוג המנצח. לא נורא, אתה מבין. לא נורא, מחר יום חדש. גדי? שיקו? לא, לא מאמין שיש לי חברים כאלה. זה הזוג שהגיע אחרון. בשבילכם, זה סוף הדרך. בסוף היום הראשון, זהו סוף הדרך בשביל גדי ומושיקו שעושים את דרכם הביתה. לאחר הפרסומות, הריב הראשון בין שי ושמולי. אמרתי לך סופן! אמרתי לך! שמוליק, גם לך יש קסקסים? לא, אני משתמש בעדן שודרס. עדן שודרס השמפו היחידי שאני יכול לשחות איתו ואין לי אחרי זה קסקסים. הנה, תראה. וואו. אתה רואה? גם לכך, חפיפה אחת, יש שיער בלי קסקסים. זה גם עושר לי לשיערות מחזה. הנה, אין קסקסים. עדן שודר, השמפו היחידי שעוזר לי. וואו. עדן שודר, עכשיו בחנויות. וואו.